עדי, האינטימיים 2004. Check it out, this is what we say now. Come on. לא מאמינה במלאכים, לא מאמינה בחלומות, לא מאמינה באנשים, במילים, בהבטחות, לא מאמינה בלחישות שבאות ומתקרבות, לא מאמינה לסיפורים, הרבה סיפורים, למילים שהם אומרים. מה אתם אומרים? משהו חדש או עדיין את אותם סיפורים? מאמינה בעצמה, מאמינה שיום אחד כבר לא אבחר אצא מן החומות שבניתי סביב עצמי. אז תנו סיבה להאמין. מאמינה שיום אחד כבר לא אבחר, היא לא תבחר. אסיר את הפחדים שבניתי סביב עצמי. סביב עצמה, סביב עצמי, גם סביב עצמנו. לא מאמינה בזיכרונות, עוד מחפשת התשובות. תגיד לי איפה צריך התשובות? להאמין שיום יבוא שהטוב אולי כבר פה. אולי הוא פה, או שזה בידיים שלנו. מאמינה בעצמה, מאמינה שיום אחד כבר לא היא לא אבחר תבחר. אצא מן החומות מכל החומות. שבניתי סביב עצמי. סביב עצמה, סביב עצמי, גם סביב עצמנו. Check it out now. מאמינה שיום אחד כבר לא אבחר, לא אבחר. אסיר את הפחדים כל הפחדים. שבניתי סביב עצמי. Check it out, this is what we say now. עדי זה השם שלי, עדי זה ראש על המיקרופון אני שולט, תמיד בולט, אני לומד איך לחיות, איך לתת לו להתחרט, אני הולך עד הסוף ולעולם לא אוותר, תאמין בעצמך, בשבילך אני חוזר. אני אומר לך, לא ללמוד מאחרים כי אתה הדוגמה, תעשה את זה אחד מהצד תמיד לבד, אבל תמיד תזכור שאני כאן בשבילך, ולא רק אני, איתי יש את אלם והאינטימיים יושבים כאן איתי. כשהאינטימיים מדברים אז תהיו מרוכזים, כנסו אל המימד כי הם פה לא חוזרים על מה שהם אומרים, ותזכור, רק אתה יכול לשלוט בגורלך ובמזלך, אז תתחיל להאמין בעצמך, כי השינוי חייב להתחיל ממך. מאמינה שיום אחד לא היא לא תבחר אצא מן החומות מכל החומות שבניתי סביב עצמי. סביב עצמה, סביב עצמי, גם סביב עצמנו. מאמינה שיום אחד לא אבחר, היא לא תבחר. אסיר את הפחדים, את כל הפחדים שבניתי סביב עצמי. סביב עצמה, סביב עצמי, גם סביב עצמנו. עדי, האינטימיים 2004. Check it out now. אז תאמין בעצמך ורק בעצמך, ואל תשכחו אף פעם, תנו כבוד.